סיוון נולדה ב4.6.1983. במוצאי שבת טיילנו בבקר אתרים שהייתה עוד חדשה לגמרי. פתאום התחלתי ככה, לא טוב לי, וכזה מין כמו צירים קצת ככה. באתי הביתה, ב5 בבוקר הוא לקח אותי לבית יולדות, לקריה. היה לי שיער יותר מסולצל ככה גדול. עשו פה חגיגה, הכינו לי כיבוד, וכשבאתי אז אורלי כעסה, קחי אותה מכאן. הייתה איזה גינה, זה מה? היא הייתה בת 7.5. שהיא הלכה ללדת, 3 ימים היה משהו כזה, והסיפור הגדול היה שדדו שומר עלינו. דדו בן 14 שמטפל בנו, היינו לא גדולים, 8-9 גילאים, ודדו מטפל בנו כאילו שהוא בן 14, וכן, הכל וזה, הולכים לבית ספר, עושים את הכל, כל הדברים הרגילים. רציתי או שם אביבית או סיוון. בגלל שזה השיר היה חדש, ונולדה בחודש סיוון, אז קראתי לה סיוון. אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן, עכשיו כשאת הרחק מכאן. היא הייתה שובבה גם, היא הייתה ילדה טובה, היא הייתה... כעסתי עליה כמה פעמים כשהיה צריך. זה לא הדור של היום, בקיצור. ילדה מלאת שמחת חיים, קופצנית, שובבה, חייכנית. ילדה, כמו כל הילדים. חברמנית, מוקפת חברים. כשהיא גדלה, כשהיא התבגרה, היה לה הרבה חברים, השמחה, הכיפיות לדבר איתה. אחר כך כשעלתה לכיתה א', כל הילדים, ברגע שהם יוצאים מהכניסה של הבית, אני מצלמת אותם עם הילקוט ועם התיקוחים. לכולם יש תמונה כזאת, ביום הראשון של הבית ספר. גרטרים הייתה הרקדה בשבת, ביום, והייתה באה, והיא הייתה מפריעה, גם בימית 2000, היא הייתה נכנסת ומפריעה, תזוזי ילדה, כאילו יותר מפריעה. אחר כך למדו ממנה. ואחר כך המרקיד היה מלמד ריקודים איתה. אם זה בשורות ואם זה בזוגות, והיא הייתה תמיד בשורה הראשונה. אתה עם הכלבה? חברה חדשה יש לו. הבן שלי יש לו חברה חדשה. הוא בוגד באשתו. שקט. איפה את? כאן, והנה סיוון כאן. הנה שלי. רגע, הנה שלי, והנה סיוון. אז בעצם ליאורה ואורית ואני, פנינה ואני, היינו בלי שלי, היינו ביחד עם סיוון בדפנה. בדפנה, שזה הגן לפני... תת חובה. תת חובה. תת חובה הייתה אצל אילנה וציפי. למה הייתי אבל אצל ציפי? במסיבת סיום של כיתה א', שהיינו צריכים לעבור דרך שני כאלה קשתות. וסיוון הובילה את הקבוצה אחת וליאורה הובילה קבוצה שנייה. כי אני וסיוון היינו מחשבות. וכנראה משהו שם הפריע, איזה מורה באה לתקן איזה משהו בשער, ומופע, והורים, וכולם מסתכלים, וסיוון מובילה את כל השביל, והיא רואה שהיא לא יכולה לעבור עכשיו בשער הזה, ותחשבו, ילדה בכיתה א', כאילו... אני שהייתי עומדת מפוחדת ולא יודעת מה לעשות. וסיוון ראתה שהיא לא יכולה לעבור בקשת הזאת, אז פשוט לקחה את כל הקבוצה לקשת השנייה במין... באלגנטיות. משהו סימבולי כזה של סיוון, שלא לא הולך פה, נזרום כאילו, ננסה משהו אחר.
בת המצווה של סיוון. כפיים, מה שומעים אתכם? לחיים! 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 שהיינו ממש קטנות, שזה הכי קרוב לגן שאני יכולה לזכור, זה שבדיוק אמרתי לאסתר איך אתה מרגיע, כאילו, ואז נזכרתי איך סיוון אהבה אותך, כאילו, בטירוף. היא כאילו... לא... אבל אני זוכרת שהיא רק כזה הסתכלה והיא כאילו כל הזמן דיברה עליך, ואיזה אדיר אתה, ואיזה אח אתה, ואיך היא כשהיא תגדל היא רוצה להיות כמוך. פעם לא אמרתי לך את זה, אבל כאילו זה ככה. גם אני זוכרת את השם מיכה, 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 כאילו... כל הזמן, כל הילדות, כאילו. גרשנו כשהייתה בת 6, עלתה לכיתה א', ומיכה היה במקום אבא. כי אחר כך יחסים לא... התרחקנו, האבא ואמא התרחקנו בינינו, והוא היה בשבילה אבא, אח, חבר. אח שלי, הוא לומד באוניברסיטה. נכון, הנדסה? עשית משהו הנדסה? כן, בטכניון? בטכניון. אח שלי לומד בטכניון, כאילו באמת. רגע, וזה אתה טיינת בצ'ילה? כן. נכון, את זוכרת צ'ילה. כשהיא הייתה קטנה, יש דבר כזה שנקרא מוות בעריסה. עכשיו, אני ילד בן 9, 10, ואני לא מבין מה זה אומר. ושכנה שלי שגרה כאן, הייתה בכיתה שלי, זמירה, אח שלה מת. תינוק מת בזה. ואני הייתי קם בלילה, והולך לבדוק, שם לה יד הזה, היום יש בייבי סנס. אני הייתי הולך ושם עליה יד, רואה שהכל בסדר. מנסה לראות שהכל בסדר, וחוזר לישון. הולכים הרבה לבריכה לימית 2000. הייתה קופצת, צוללת, משתוללת, עם חברים, בנים, בנות גדולים, כולה, כל הזמן. ויום אחד, היינו בחודש יוני, זה היה, אני חושבת שהתיכוניסטים יצאו לחופש, והיינו הולכים, אני הייתי הולכת איתה הרבה שעות הבוקר, או בצהריים זה היה, היא באה לעלות מהבריכה, הייתה בלטה שבורה, וחתכה לה את כל הברך כאן עד הסחוס. מהר, המנהלת קראה לאמבולנס ולקחו אותה ועשו לה תפרים, אחרי כמה זמן זה עבר לה וזהו. זה לא מזמן קיבלתי, פה ברגל, זה הזכיר לי סיוון. כאילו לסיוון תמיד היו רגליים עם כחולים, עם מקום, עם יוד, עם פלסטרים. ענקי, סגול כזה, שרק לה יכול לקרות דבר כזה. אורית באיזשהו שלב החליטה לקרוא לנו השישייה, שהשישייה זה 4, רינת שבפקק וסיוון. זה לא סיוון, זה ויינר. כי היה לנו מנהג כזה שכל פעם שמישהי הייתה מעצבנת, זה היה יכול להיות שנגיד, יש לה חבר ויותר מידי איתו. כן. מה זאת אומרת, אם התחלה לצאת עם חבר שלה לבד, כאילו. או שכאילו פוגשים חברות אחרות בתיכון, שזה יכול לקרות, אבל לא. היינו קוראות לזה שיחת נפש. טוב, צריך לעשות לפנינה שיחת נפש. אז יאללה, ב8 בפארק, טוב? ב8. בעיגול. זה כזה דבר של בנות. גמרי. היינו מזינות אותה לפארק וצועקות עליה, מסבירות לה שאנחנו זה החברות שלה, וזה לא בסדר שהיא הולכת לחברות אחרות. היינו עושים לה א' אחד, והיא הייתה פה. זה היה הכיתה שלנו. א' ראשונה. בחטיבה היא הלכה לספורט. ואז זו אותה חטיבה, אבל זה כאילו כיתת ספורט. אבל ביסודי חשוב לספר שסיוון וליאורה היו שתי ילדות קטנות עם תספורת פטריה. והם היו מלכות הכיתה. והם היו קובעות את כל המפגשים בשער הראשי בשעה 4 סיוון, משה ועדי. כן. אנחנו היינו קובעים את כל הזה. רנדבו במרכז המסחרי קריית שרת. במרכז המסחרי היינו מגיעים עם 5 שקלים, אז היה מה לקנות ב5 שקלים. זה במרכז. כשהלכנו לאסוף קרשים, ואמא שלי פחדה עליי, רצינו לאסוף פה מאזור תעשייה, והיא אמרה מה, וזה מסוכן שם, וסיוון צוצקה קטנה, הייתה הכי נמוכה, כאילו, בכיתה, עושה לה, עליזה, אני אשמור עליה. אני אשמור עליה. היינו על שנות ווינסטון אדום. זוכרות את זה? מגעיל, שזה היה דוחה. אני זוכרת ששלי וליאור היו מחליפות חולצה אחר כך. לא, זה היה לפני. היינו מחליפות חולצה כדי שלא היה לנו ריח של סיגריות. ומביאות ספרי כזה דודו. כמה מאמץ בשביל סיגריה. זוכרות שהייתה מעשנת, היא הייתה עושה את העיגולים האלה? שעה ככה פוזלת, היא
כבר הייתה פזלת בעיניים, העיקר שהעיגולים יצאו לטוב. שהיא עושה את זה ככה. זה מצחיק זה. כל שערתה, כאילו לא עניין אותה, לא? מעשנת שעושות עיגולים. זה היה מצחיק. נסענו באוטובוס לערד. 3 ילדות קטנות. קנינו כרטיסים להופעות של אביב גפן. שלמה ארצי ופלטפוס. היה לנו 3 הופעות של 3 ימים. סיוון צחצחה שיניים לא. אני הבאתי משחת שיניים, והיא הפילה לי אותה למים של השירותים, והתעצבנתי עליה, ו5 דקות אחרי שסיימתי להתעצבן עליה, יש דפיקה בדלת, ונכנסת מישהי ואומרת, אני יודעת שזו בקשה מוזרה, אבל שכחנו משחת שיניים. ואז נתנו לה את המשחת שיניים מהשירותים. זה שלמה ארצי. לא הלכנו להופעות של שלמה ארצי. הלכנו. היה קצת קרח 9? יואו, ממי, אל תפתחי את זה. זה דברים שאת תפת? קרח 9. לפחות שהרמתי את הראש על זה ערב אחד. איזה מוזר, אני לא מצאת הירח. סיוון אמרה, נו חושך, לא רואים איתו. קניתי בסיוון שאת מרשה לה לחזור מתי שהיא רוצה. נכון. וואי, ואני כאילו לא, היו עושים לי... היה אסור לך, כן. ואז הייתי באה לישון אצל סיוון. מפלחות לאסתר מהקופת צדקה, כסף, לקנות דברים. סוף סוף זה השתחרר, איזה כיף. מהצהובה. כן, היינו עושים כל מיני שטויות. יום שהיית נוסעת מחוץ לעיר היה ממש כיף. אני מסתכלת ביומן שלה, איזה כיף, אמא שלי נסעה למרוקו, יכולה לעשות כיף חיים. כיף חיים, להביא את החבר'ה שלה ולישון לעשות בלגן. זה היה שם בבית. זה ביומן. לא נורא, אמא שלי חוזרת עוד 4 ימים, תשני. תדעי שבתור אימא, היית מאוד, אני זוכרת את זה לפחות. היא מאוד אהבה אותך בתור אימא, היא גם הייתה משגעת אותך בדיוק באותה עמידה. את יודעת, כאילו הייתה עושה לך כל מיני קונדסים ושטויות, אבל מצד שני גם מאוד כיבדה אותך אם זה ללכת איתך להרקדות האלו, היא הייתה... אבל היא אהבה. כן, אבל זה גם היה ביניכם משהו מאוד מיוחד. היא כבר באה ורקדה בגולדה. גולדה ישן. נכון. גולדה ישן. וראש העיר שלנו, הוא גם רקד פעם, ריקודי עם. הוא בא סתם, הוא בא ואומר, מי זאת הילדה הזאת שרוקדת ככה כל כך יפה, באמת? אז אמרו לה, ילדה רוקדת, לא יודעת איך היא באה והצטלמה, וזה משאיר לי גם טעם טוב של הזמנים האלה. אם היה חסר לך משהו, היא תמיד הייתה מלווה, כאילו אין אצלה, היא לא הייתה מתחשבנת על דברים, היא לא זוכרת לך, היא פשוט הייתה כזה בן אדם טוב, ואם היית צריך משהו, או אותה, או כל דבר, כאילו, אז היא תמיד הייתה שם. גם אם לא דיברנו איזושהי תקופה, וגם תמיד אין חשבונות, היא לא כועסת, היא לא... הכי כלילה. כן, כזה פשוט הייתה בן אדם ויינר. שמח, וטוב זה כזה. ויינר. סיוון לא יודעה לשקר, כאילו, היה פרצוף. ואתה משקרת היומן שלה. אוטומטית, הייתה משקרת בשפה העליונה, הייתה עולה, אוטומטית. זוכרת את זה? היינו מחכות אותה. עד שאמרנו לה שיעשה את הפרצוף, ואז היא עבדה על זה. אתם זוכרות את תנועה מגונה? כן, כן, להקה עם הלהקה של תנועה מגונה. אז זהו, שהיא הייתה חברה של יוסי בן יהושע. אני הייתי חברה של שי, שהוא הבסיס. היינו הולכות ביחד לחזרות שלהם, שהם היו עושים. היינו הולכות גם ביחד להופעות שלהם וזורקות עליהם חזיות. כי ראינו כאילו, בטלוויזיה. יש 10 אנשים בקהל, אני ובאנו זורקות עליהם חזיות. זה היה כיף וצחוקים, ועשינו דברים, שמנו מוזיקה, וישבנו עם המאמני כדורסל. וואי. עם דני ואורי. בדני. לא, את רפי. רפי, באתלטיקה. באתלטיקה שהיה לו מכנס. היה לו מכנס קצר כזה, מכנסיים של פעם, אתם זוכרות? ממש קצר. עם השליץ פה שרואים לו. ממש קצר, והיא הייתה מאוהבת בו. זה דבר שנולדים איתי. שהוא הולך עם המשקפי שמש הסגולות האלו. ככה. מה זאת אומרת מאוהבת בו? היא הייתה אוהבת אותו, מעריצה אותו. מחפשת אותו, הולכת אחריו, מתלהבת שהיא רואה אותו. כאלה שנפתחים, היא נפתחה נורא בטבעיות. לא, אם הוא היה אומר לה כזה מילה טובה, אז זה היה... באמת היינו אצלו והוא דיבר עליו. אתה רואה איך אני פירשתי את הדברים? אני אמרתי, היה קשר טוב. לא, זה לא שהיא הייתה יושבת ואומרת, יואו, הלוואי
זה לא קורה עם הרבה אנשים. יש המון בנים, בנות שסגורים. כן, אבל היינו ילדות, וכל מישהו שהוא קצת יותר מבוגר וקצת חתיך וזה, זה היה מרגש אותנו. היה גם איזה מחזיר אחד בבריכה. אני חושבת שסיוון היא די הדבר שכאילו מחבר את כולנו גם ביחד, באמת, מעבר לכל החיבור שיש בינינו. זה פשוט משהו שיש רק לנו. נשארתם ביחד. זה משהו שלנו, זה משהו ש... כיף כזה. אנחנו משתנות, דברים משתנים, זמנים אפילו שאתם משתנים. מרחוקות אחד מהשני. אבל הסיפור של סיוון תמיד יישאר הסיפור של סיוון. וההזכרות של סיוון תמיד זה הפעם בשנה שכולם כאילו נפגשים. אבל אני חושבת שגם מעבר לזכור חוויות כאילו קונקרטיות. כן, היא אומרת, אני זוכרת את הבן אדם, אני זוכרת שהיא הייתה כאילו חברה טובה. היינו כל היום וכל הזמן ביחד, כאילו. בנתינה. אני פשוט זוכרת. איתך הרבה. כן. כל הזמן ליאורה, אני הולכת ליאורה. היה לנו כיף, עינת, כאילו. אורית. גם אני הייתי כזאת. סיוון והיא הייתה משחררת אותי, תמיד כאילו היינו כזה... ליאורה כל הזמן. כל הזמן היינו מסתובבות, עושות שטויות, וכאילו היה... פשוט אני זוכרת אותה שהיא הייתה פשוט... היה לי כיף איתה, ואף פעם לא הרגשתי ממנה תחרות, או קנאה, או כעס, או משהו שבגיל הזה, אתם יודעים, זה כזה... פשוט כל היום רק... היה פשוט... כן, היא הייתה בפשטות של לעשות כיף ולחיות את הרגע וקליל. ולצחוק הרבה. ולצחוק כמה שיותר וליהנות מהחיים, וגם כל המכתב הזה רק תהני ותהני, וזה הכי חשוב בחיים, ותטיילי, וזה הכי כיף, ותצלמי, כי זה מזכרת. עשיתי משהו שלא מובן. זהו, ומעבר לחוויות מסוימות, יש את המהות של הבן אדם, וזו המהות של סיוון, של נתינה, של חברה, שתמיד היא הייתה צריכה גם, היא הייתה צריכה תמיד חברים סביבה. כאילו, הייתה מאוד כזה, והיו סביבה תמיד מלא חברים. געגעתי אלייך מאוד. משהו חסר כאן. כל פעם שאנחנו יוצאות בחמישייה, כי כאילו אני השישייה, אני מרגישה שמישהו או משהו ספציפי חסר באמת. ואז אני מסתכלת ואומרת, וואלה, כמה שחמישייה זה שונה משישייה. וזה מדהים כאילו שאחר כך זה היא זאת שהייתה חסרה בשישייה. זה כאילו פתאום מקבל פן ממש אחר שאני לא הייתי וזה היה לה חסר. זה באמת משמעותי עוד בן אדם. זה באמת משמעותי. היא כתבה את זה פעמיים. צבעתי לפני כמה ימים את השיער לאדום וגם הסתפרתי. תנחשי מי סיפרה אותי, אורית. אני לא מאמינה שנתתי לה לעשות לי קרב. עד האוזניים. אני? יצא יפה, קצת עקום. היו לה עיניים מהירות ותמיד הייתה מחייכת. יש לנו פה מגמת אתלטיקה. סיוון לא הייתה במגמת אתלטיקה בכיתה ז', ואז באיזה יום, אני זוכר את זה ממש, הרכזת חינוך גופני התקשרה אליי ואמרה, יש פה ילדה שאתה חייב לקחת אותה אליך, היא פשוט מתאימה, אתם מתאימים, היא מתאימה למגמת אתלטיקה, מאוד ספורטיבית, מאוד נמרצת, מאוד כישרונית. ואז באמת ראינו אותה, ומיד היה קליק, גם שוב, היא מאוד התאהבה, וגם אנחנו התאהבנו בה. היא הייתה, שוב, טיפוס מאוד מיוחד. זה קל להגיד את זה. היא הייתה קטנטונת, ממש בגוף, כמו האמא. אבל היא הייתה מאוד מהירה, היכולת שלה להזיז את הרגליים מהר. והטכניקה שלה, גם בריצה קצרה וגם בריצות המשוכות, הייתה מדהימה. היא הייתה מאחדת את כל הקבוצה. ברגע שהיא עזבה, גם הקבוצה קצת התפרקה, והיום ככה כל אחד מפוזר בכל מיני מקומות. חלק עדיין נשארו בספורט בתור מורים לחינוך גופני. אבל היא הייתה הדבק, היא הייתה המאחדת. הייתה ריצה אחת שהייתה מאוד חשובה לקבוצה וגם לה,
היא רצה ובאמצע היא נגשה במשוכה, עשתה גלגול על המסלול, קמה והמשיכה לרוץ. זאת אומרת, למרות שבשבילה זה די פגע לה בתוצאה, היה מאוד חשוב לה בשביל הקבוצה, שהקבוצה תקבל ניקוד. ובאמת, ראית, לא היו המון אנשים ביציע, אבל כולם קמו ומחאו לה כפיים. זה רגש מאוד ספורטיבי לעשות את זה, למרות שההצלחה שלך נפגעת. רוב האתלטים שלי אני ביחס חם, אבל היא הייתה ממש כמו אחות קטנה. ממש. היא הייתה גם מדברת איתי על האחים שלה ועל האח שלה שלומד בטכניון, ומספרת לי. כי היא לא הייתה רואה אותם המון. היא הייתה רואה אותם בסופי שבוע כשהם היו באים. גם, באותה רמה, אבל אני לא המשפחה. אבל הרגשתי כמו המשפחה לגמרי בשבילה. ממש כמו אח גדול, בבעצה, בחום. היא הייתה מאוד רגישה ומאוד חמה. היא הייתה מספרת לי את הדברים הכי רגשיים, הכי אינטימיים שלה, הכי רגשיים שלה. מדבר ברמה הפרטית שלה, לא לספר נגיד מה קורה בבית, אלא שלה איך היא מרגישה, ההתלבטויות שלה, הייתה מתייעצת איתי. מרמה של מה לאכול, או איך להתכונן לתחרות לפני, ובכלל איך היא מרגישה, איך נערה בגיל ההתבגרות. יש המון התלבטויות והורמונים ושלבי התבגרות ברמה של מרד. דברים שהיא עברה, אנחנו עברנו את זה ביחד. זה לא קורה עם הרבה אנשים. יש המון בנים, בנות שסגורים, הכל בתוך המשפחה. יש כאלה שנפתחים, היא נפתחה נורא בטבעיות. כמובן תהליך שלקח שנים, כן, מאוד נקשר. אני עד היום יכול להגיד, אני עובר את זה להרבה חברים שלי, יש ימים שאני רואה אותה ברחוב, כאילו אני רואה מישהי ואני אומר, זה סיוון, זה עד היום, 10 שנים אחרי. הכרתי אותה בבית ספר, כאן בבית ספר, בתיכון קש, והיינו באותה כיתה. היינו, אני, היא ומיכל, שיוצא לה השלישית, היינו הרבה ביחד. למדנו המון מתמטיקה ביחד, ובכלל לכל הבגרויות. למדנו אצלי, למדנו אצלה, והיא הייתה הולכת לעבוד, ואני הייתי נשארת ללמוד אצלה. ואז היא הייתה חוזרת והיינו ממשיכות. פשוט כמו גרנו אחת אצל השנייה. שעות על גבי שעות ביחד. שעות על גבי שעות. רוני, יצאנו לדרך לקוס. לא לשכוח את בורס ומורה. מור זאת מור, ובורס זאת אני. היא קראה לכולנו בורס. ישבנו ביום הראשון במסעדה, אוכל גרוע, ובא אלינו מישהו ספרדי מכוער. Nice to meet you, I'm from Palestine. היא רצתה כל הזמן לטרוף את החיים. לטרוף את החיים, אהבה את החיים מאוד. כל הזמן היו שומעים את הקול שלה בבית ספר בכל מקום. היו לה 1000 חברים מהריקודים ומהתיכון ומהצבא, וכל אחד הכיר בצדדים שונים. הכל אצלה היה בגדול ובשיגעון ובטירוף, וכל יום היא הייתה נפגשת עם איזה 2 קבוצות חברים, והייתה עובדת ב3 עבודות, ואף פעם לא הבנו את היכולת שלה לעשות 1000 דברים בדקה, כאילו היא ידעה שהזמן שלה הוא קצוב פה. בתיכון היו לה בערך, אני לא יודעת, 4 או 5 קבוצות של חברות, שהיא הייתה עם כולם בקשר טוב. היה לי חלום עליה שהיא חוזרת, אני ישנה והיא חוזרת הביתה, והיא נכנסת לחדר, ואני מתעוררת ואני שואלת אותה, סיוון, איפה היית? והיא לא עונה לי, ואני שואלת אותה, איפה היית? והיא לא עונה, ואז היא מתקרבת ונותנת לי חיבוק, בלי לדבר ובלי כלום, והולכת ויוצאת מהבית, ואני צועקת לה, לאן את הולכת? לאן את הולכת? לאן את הולכת? וזה מתגבר, והיא לא מסתובבת, והיא לא עונה לי, והיא פשוט נעלמת. היא פשוט נעלמת, וזה נראה לי מתאר את הפרידה הפתאומית הזאת.
אבל תמיד היה לה גם המון דאגה כלפייך, בגלל שאת היית... היא לא רצתה להשאיר אותך לבד, אף פעם, ממש. היא הייתה עולה לאולגה. זה תמיד היה בראש שלה. היא הייתה עולה לאולגה ואומרת לה, איך אני אלך לצבא ואני שליטי בה לבד? ואני לא ידעתי, אבל אני הייתי שקטה עם בנדל, וזה היה בסדר. היא כבר דאגה לי. ולא ידעתי את זה. כן. היא הייתה אומרת, היא יושבת איתי, הייתה עולה בשביל לעשן איתה אצל אולגה. בסיבוב של סיגריות. תמיד פחדנו שיקרה לה משהו. היא הייתה תזזיתית, והיא לא הייתה חושבת, והיא פשוט, היא רצתה עכשיו, היא לא זוכרת כמה פעמים, היא פשוט גנבה לה את האוטו, וברחה. כמה פעמים היינו מקבלות גם טלפונים מאסתר, לשאול איפה היא, אם אמא שלי שואלת, אני ישנתי אצלך. היא הייתה נורא בן אדם של אנשים, זאת אומרת, איפה שהיא הייתה, פשוט כולם היו נמצאים, אם זה בבית אצל אסתר שלא הייתם, שכל השכבה הייתה אצלכם בבית, או בכל... היא חגגה, חגגה לגמרי. כל הבית ספר ידע שאסתר טסה לחו"ל, כאילו. טסה למרוקו. היינו נוסעים. זה כתוב ביומן, איזה כיף. אסתר היה ג'ריקן, היא ידעה שיש לו ג'ריקן של דלק בבית, ובמקום הג'ריקן של הדלק היא הכניסה שמן זית למנוע. היא הגיעה לתחנת דלק, היה עשן מטורף, היא הבינה שמשהו לא בסדר, אז היא יצרה בתחנת דלק, והמתדלק שאל אותה אם היא רוצה פיתות לנגן. עכשיו, לא הייתה לה בושה, כאילו, היא הייתה באה לבית ספר, היא מספרת את זה. אנחנו במשך שנה, כל בוקר, לא, הפסקנו לצחוק עליה, כל בוקר. היא מספרת ברצינות. היא מספרת את זה ברצינות, ובתמימות, כאילו. בתמימות, זה הקטע, בתמימות. כן, שום דבר לא היה... היא כל יום הייתה באה עם איזה סיפור חדש. זה היה כאילו 10 ימים, שאתה יודע, היה איזה יומיים נטו של שואה, כל השאר זה היה פאן, באמת, כאילו היינו בפראג, היינו בזקופנה בפולין, הסתובבנו בוורשה, היינו קניות בעוד איזה עיר, קרקוב. בסוף 37 אנשים שהיינו, אני חושב שזה 30, היא הכירה 40 איש מתוך ה-37. היא הכירה את כולם, לא היה חסר לה משענות, אבל היה קליק מאוד מיוחד. לא שאחרי שחזרתי עם פולין, אמרתי 10 ימים הכי כיפים בחיים שלי, זה היו 10 ימים האלה. אני חושב ש95% מזה זה סיוון. חזרתם, אז היא לא הפסיקה לדבר על זה שהיא הכירה מישהו בשם נועם ואיזה מקסים. כן, ככה הכרתי אותך, ככה הכרנו, כן. סיוון זה... כל החבר... היא הדבק, תמיד הייתה הדבק המאחד. היא הדבק, הכרתי את בועז, אותך. כן, תמיד גם בהזכרות אנחנו מדברים על זה שהחבורה שלנו כבר התפצלה, כל אחד הלך לכיוון שלו. ושעדיין, גם בהזכרות, היא עדיין הדבק המאחד, כי אנחנו נפגשים שם בזכותה. להורים שלי זה גם היה דבר מאוד מאוד קשה לעיכול. כן? כי היא הייתה בת בית. לא הייתי שייכת לפה, אז הגעתי לפה לבד, עם עוד 2 חברות. ובעצם הראשונה שהתחברתי אליה זאת סיוון, שהייתה שונה ממני לחלוטין. היא הייתה... כאילו לא היינו באותו סגנון בכלל, לא היה ברור מאליו שנתחבר. ושוב, פשוט היינו גם אצלי בבית וגם בכלל, כאילו היינו כל היום ביחד. ולכל מקום שהיא הלכה, אם זה בפרו-מרקט שהיא עבדה ואם זה באובי, וכל מקום שהיא הלכה היא פשוט לקחה אותי, וכל מקום שהלכתי לקחתי אותה. כל התקופה של התיכון זה סיוון פשוט, כאילו, אין משהו אחר, כאילו
זה באמת משהו היא הייתה כמו אחותי, כאילו. היינו פשוט כל היום ביחד. אתה יודע, בגלל שעברו כל כך הרבה שנים, אז נשארות רק נשארים רק הזיכרונות, אבל באמת לא אכפת לי להקריא איזה מכתב או שניים שאתה פשוט רואה כאילו את החיבור בנשמה, כאילו. כשהיא הלכה נהיה חור אחד גדול, פשוט נפער בור גדול שלא היה לו תחליף. גיא הביא אותה ולא איציק. כאילו שהיא הכירה את איציק, אבל דרך גיא. אני זוכרת שהיינו... היא רקדה איתך בגולדה, ואני זוכרת שבאתי ונתתי לה פלייר של הלהקה, והיא באה והיא לא התחברה, ורק שנה אחר כך היא הצטרפה ללהקה. איזו שהיא באה כספורטאית כזאת. שהיא באה... תמיד היה לה את הבגדים של הנייק, והנעליים של נייק, של הריצה, וזה, הייתה באה... ראיתי אותה כספורטאית כזאת, היא הייתה ספורטאית. היא הייתה ספורטאית, כן, היא באה, קש, דיברנו וזה, אבל... תמיד כאילו אני נזכור ממנה את המותגים האלה שהייתה הולכת נייק. כן, כן. כן, היא הייתה מגניבה. תמיד הייתה ככה. רגע, בן יבוא? אבל היא התאקלמה בן בצרפת, אבל הוא התחבר דרך הסקייפ. אוקיי. בוא נגיד שתוך שבוע היא כבר הייתה כאילו מתחילת הלהקה. היא הייתה אחת מהחבר'ה. היא נכנסה בשלב שכבר היינו ברמה מתקדמת. אני חושבת שבזכות הריקודי היה לה את הטאץ' הזה, כי היא נכנסה... קודם כל הייתה, דיברנו מקודם איזה אתלטית היא הייתה, אז מבחינת כושר לא היה לה בעיה לעמוד בחזרות וכל זה, זה ממש היה קטן עליה, אבל מבחינת מקצועית היא הדביקה את הקצב שלנו היה שנים קודם, שהיינו בדיוק, כאילו אחרי ההופעה הראשונה אי אפשר היה להגיד מי רוקד בלהקה מגיל 9 ומי הגיע מגיל 14. אני זוכרת את אבי רוקד הרבה עם סיוון. בגלל שהיינו ככה... באותו גובה. בדיוק, היינו פחות או יותר באותו גובה, אז סיוון היא באמת הייתה מי שהיה כיף לרקוד איתה, הייתה דינמיקה מצוינת וגם היה לה איזה חיוך מגניב כזה שכשאתה רוקד איתה, אתה לא יכול שלא לחייך. באמת מבפנים, ממקום אמיתי כזה. של לרקוד ולצחוק תוך כדי הריקוד וליהנות מאוד. היא הייתה באה עם כזה, עם תיק ג'נספורט כזה. כן. היא הייתה נכנסת וזה, מתפללת שאורן לא מעביר את החימום, כי אם אורן לא מעביר את החימום, אז היא הייתה מתפלחת מהר והוא לא היה רואה שהיא איכה. דחפתי אותה לזה, נכון. לכי תהיי בכיף, זה כיף, זה יפה. נכון. היא מאוד הודתה לך על זה, שתדעי. כאילו... בזכות האהבה שלך לריקודים. דחפתי אותה, רציתי מאוד. היא אהבה את הריקודים, כאילו, אני חושבת שבסופו של דבר דיברנו מי הביא אותה, איציק או גיא או זה, אני חושבת שזה את, בסופו של דבר, את יודעת, באהבה שלך. רקדנו הרבה מאוד שנים, אבל יותר מזה לפחות אני באופן אישי, שאני חושבת על סיוון, ובכלל שאני נזכרת בלהקה, זה פחות על הדינמיקה בזמן החזרה של הריקודים ועם אורן, וזה יותר ההוואי שהיה לנו מחוץ לחזרות, או אם זה בהפסקות, או אם היינו נפגשים כל כך הרבה, זאת אומרת מעבר לחזרות, שזה היה הרבה יותר, לא יודעת, הזיכרון היותר חזק שלי, פחות הלהקה הייתה רק הדבק. בדיוק. האהבה היא כאילו... האהבה היא גם בין החזרות בהפסקות. הופעות, פרמיירות, כל הדברים האלה שזה לא רק נגיד רעים, אבל בחוץ, כל המפגשים. אם זה המסיבות של ימי שישי, כל אחד היה מארח אצלו. הריקוד עצמו הוא היה... נהנינו, אבל זה לא היה רק זה היה הרבה מהמסגרת. גם כשהחזרה הייתה נגמרת, היינו ממשיכים לשבת פה אולי עוד איזה חצי שעה, 13 שעה למעלה, למטה, בחנייה, לא משנה איפה. במחשישה. כן. אני אומר שאני רואה את זה ואני נזכר כאילו זה היה אתמול איך צילמתי אותם רוקדים בחדר שלי, את אלירן וויינר, ואיך עשינו שטויות. זה היה יום הולדת 16 שלי.
וכמובן היא הייתה מלכת המסיבה, כי בלי השטויות של ויינר אין מסיבה. קשה להאמין שהיא לא יושבת איתנו יחד בחדר כדי סתם להיזכר בכמה ילדים היינו לפני 10 ו-12 שנה, ואנחנו כאן נזכרים בזה. אתה כל הזמן רוצה שהיא תהיה לידך, כל הזמן. אתה בא לך לצאת, אתה מתקשר אליה. לנסוע לאילת, אתה מתקשר אליה. כל הזמן, רק שהיא תהיה באזור. ובאמת, יכולת לעשות צחוקים מכל דבר. לצחוק על כל דבר, על המשפחה, על ההורים. בעיקר על עצמה, לקחה את עצמה כולם. אם היינו רוצים לצחוק, היינו אומרות לה, בחייאת סיוון, תעשי את הריקוד של אסתר. ואז היא הייתה עושה, כל נסיעה לחול פתאום באמצע, יאללה, בוא נשים לך כובע, תעשי את הריקוד של אסתר. אין דברים כאלה. אלירן, אתה תראה את הריקוד. הלו. מה קורה? כן. לא בבית. סיוון לא בבית. לא בבית, נכון. איפה סיוון? לא בבית. אבל אתה צריך להוסיף, היו לו צעדים. הצעדים של מופע משה. רק שתדעו, זה כאן. זה... הלו, מי שם? לא, משהו כזה. אתה זוכר? אחרי שזה קרה, אז כל הזמן הייתה מן הרגשה שהיא פתאום תפתח את הדלת של הסטודיו ותגיד, עבדתי עליכם. זה כל כך סיוון עכשיו להיכנס מהדלת ולצחוק. ולהגיד... לא. כן. להצביע עלינו ולהגיד איך אכלתם את הלוקש הזה. היא מלווה אותי המון. המון המון. כל אחד מאיתנו, זה קורנה כאילו מהמקום שלכם כמשפחה, איך אתם רואים אותנו החברים שנפגשים פעמיים בשנה, והשיחות חולין, וזה נחמד לראות כאילו שעוד זוכרים. זה כל כך הרבה מעבר בשביל כל אחד מאיתנו, זה כל כך הרבה מעבר ליומיים האלה, כי יש כל כך הרבה סיטואציות בחיים שהיא חוזרת אלינו, או סתם פתאום שיר ברדיו, או איזה מקום שאולי היינו ביחד, או שאתה שומע מישהו שאומר משהו שמזכיר לך, או שאתה רואה מישהו שמזכיר לך אותה. זה... אני מניחה שבשבילכם כמשפחה זה נראה שזה, אתם, כאילו, אנחנו מבקרים אתכם, את הפעמיים בשנה האלה שבטוח שאותו יום הוא בשבילה. אבל זה כל כך מלווה אותנו ביום יום הרבה מעבר לזה. ותמיד אני מרגישה את זה שאני לא מתקשרת מספיק ושאני לא מדברת מספיק. אני יודעת שאתם מקבלים את זה, אבל להעביר פעם אחת כמה היא מלווה את היום יום שלנו כל השנים האלה, זה מתגעגעים אליי. בהתנהגות זה באמת היה אנשים שהם אומרים שאופטימיות זה משהו שהוא מדבק, שאתה באמת נמצא לידה, ואני חושב שכאילו זה באמת מה שאומרים כאן, שאתה נמצא לידה, אתה באמת כל הזמן צוחק, וכל הזמן היא באה לך בטוב באותו ראש, ותמיד מריצה איזה דחקה, ותמיד עושה איזה שטות שתצחיק אותך, ורואים את זה בכל תמונה ובכל חוויה שזוכרים, אז זה החיוך, זה הפוזה למצלמה, זה בדיוק הדברים האלה. סיוון הייתה בחורה שמחה. וזו הצבא שלה, להישאר שמחים. כל הזמן אני חושבת איפה היא הייתה היום. כאילו, אני בטוחה כאילו שהייתי רואה עכשיו בפייסבוק תמונות שלה מטיול אחרי צבא שנמשך איזה 3 שנים, שהכירה בו עוד איזה 1,000 חברים. כל הזמן אני מסתכלת, אני אומרת, בעידן הפייסבוק נגיד, לסיוון היו מאות אלפי חברים. בטוח היא הייתה משכנעת אותנו לחזור לרקוד, זה שתדעו. בטוח. אין לי ספק שאם מישהו היה מצליח להקים 30 פלוס, נראה לי זה רק היא. באמת.
כמו שליאת אמרה, השתנה תקופה לתיכון, נשארנו, אני חושב שאני וסיוון וקצת עידן היחידים כאילו שנשארנו באמת מהגרעין הראשוני המצומצם של החטיבה, ואחרי זה הצטרפו אלינו ליאת ונחל ואיציק וכל החבר'ה. תמיד היינו שם ביחד, מכיתה ז' היינו ביחד, אבל לא בכזה חיבור. כי אם אני נזכרת עכשיו, בעצם היינו באותה כיתה, ואז איפשהו נוצר החיבור הזה. הנה, זה גם אילת. כן. זה בגיוס שלי. זה היה בגיוס שלי, אני לא הייתי. הנה יציאה, הנה פעם זה יום שלם. סיוון אפילו עשתה לי בוק בים. יש לו את כל התמונות. באמת, יש לי אפילו את כל התמונות. היא החליטה שהיא ופה ככה בסוף מישהו צילם אותנו היא החליטה שהיא צלמת, טוב, אתה היית שם, אני לא הייתי שם, אני יודעת את זה מסיפורים שלכם. פשוט עשתה לי באמת בוק שלם עם גלשנים ועל ג'יפים שעמדו שם ואופנועים. סיפרתי מקודם לאסתר שפעם היא הייתה שיכורה לגמרי והחזרנו אותה הביתה. כנראה שהיא לא תמיד נהגה, היה נהג אחר. ורפי הביא לה את הנעל שלו, וקחי אמא שלך רוצה אותך, והיא פשוט ישבה ודיברה עם אמא שלה שהיא מחזיקה את הנעל. יש ככה של הפח שמן. זה אתמול אני ואלירן הזכרנו בזה שהיא... אמרתי לו, אתה זוכר? חוויה של נס פח השמן. יום אחד נסענו ברנו 5 של אסתר ונגמר הדלק. ואמרנו, טוב, לאסתר בטוח יש דלק מאחורה, היא תמיד נתקעת בלי דלק. אז לא יודעת, אני אפילו כבר לא זוכרת איפה מצאנו ג'ריקן ומילאנו. בבית, היה מלא שמן. בבית, אז מילאנו ג'ריקן באוטו. התחלנו לנסוע, אני לא אשכח את התמונה, אני חושבת שהיה לי אפילו תמונה של זה, שענן, האוטו היה כזה קטן, וענן עשן מסביב, והגענו למוסך, מסתבר שמילינו שמן זית, וזה לא כל כך עובד טוב. אחותי הקטנה הייתה גרה ברחוב מקביל, אז אמרתי לה, דעת סיוון, את הולכת לרותי, תביא לי ממנה קילו סוכר. אז היא באה, לקחה מאמא שלי סוכר, ונסעה לדודה שלי לקחת כסף, לקנות לה משהו בדיוטי פרי, אני לא זוכרת מה זה היה. אמרתי, טוב, רותי כנראה שכחה, סיוון לקחה ממנה $200 לקנות לה משהו בדיוטי פרי. אני אומרת לרותי, היא אומרת לי, מה, אבל אני נתתי לה. היא מגיעה ליוון, היא אומרת לי, טוב, תקשיבי, אני פותחת את המזוודה, יש לי קילו סוכר. היא לא יפתה דברים, והיא לא עשתה איזושהי מעטפת לדברים, אלא תמיד סיפרה את הדברים כמות שהם. מה שראית, זה מה שהיא הייתה באמת. בחוויות האלה יש תחושה כאילו שבודקים את הגבולות וזה, ובעצם היכולת שיש מישהו שגם הולך איתי, מעיז. וגם אני יודעת שיאזן אותי שאני אצטרך. אני חושבת שזה היה שם, כי... סליחה, אחרת חברות לא מחזיקה מעמד, כי בעצם זה מתישהו מתפוצץ. באמת, זה תקופה, זה גיל כזה של ללכת על הקצה, ולנסות מהכל, ולהיות בהכל. אני זוכרת את ההתלבטויות שלה תוך כדי הקורס מקים גם, אז היא כל הזמן הייתה אומרת ומדברת עם אחותי רותי. אחותי רותי הייתה קצינה בצבא והיא מאוד העריצה אותה, והייתה אומרת לה, אבל אני כזאת קטנה ונראית ילדה ונראה לך שאני אתן להם פקודות והם ישמעו לי? הייתה אומרת לה, סיוון, זה לא משנה כמה את קטנה, הם ישמעו לך כי הם טירונים חדשים ואת כבר עם ותק מעליהם, והיא כל הזמן אמרה, אבל אני לא אוכל לא לצחוק. אם אני אעניש מישהו, אני לא אוכל לא לצחוק. היא הייתה חלק מהמשפחה, היא תמיד הייתה שם, גם אם אני שם וגם אם אני לא. גם היא הייתה מתקשרת אליי, והיא ואמא שלי היו צוחקות עליי, היה טוחנת שמירות, אנחנו אוכלות אוכל טוב, אמא שלך הכינה ככה וככה וככה, ואני הייתי בבסיס. לפני שליאת התגייסה, היא נסעה לחול, ומאחר ואני אישה עובדת שיצאתי בבוקר מהבית ולירן קטן ממנה, הוא היה בן 14, וסיוון הבטיחה, והיא אמרה גם לליאת וגם לי, אל תדאגי, אני אהיה איתו, אני אקח אותו, אני אבוא אליו. והיא עמדה בזה, והיא פשוט הייתה באה אליו לצהריים, ואוכלים יחד צהריים, ובכל הזדמנות היא הייתה קופצת אליו. יום אחד היא לקחה אותו לסופרלנד, ויום אחד היא סחפה את כולם, את נחל, את איציק, והלכה איתו לרכב על סוסים. והיא כל כך רצתה למלא לו את החסר, והאח הקטן, היא פשוט אימצה אותו, ומבחינתו של לירן, גם סיוון הייתה סוג של אחות גדולה.
מצד אחד, לי היו את החברים שלי, שזה היה סיוון, איציק, נחל, אלירן, אני, וזה היה החבר'ה, אבל לה היה אותנו, והיה את השישייה שאתה מספר, והיה את מיכל וכנרת, והיה את האתלטיקה, ובכולם היא הייתה בנוכחות מלאה. אני לא חושבת שיכול להיות מישהו שלא אהב אותה, שלא נקשר אליה. היום אני כבר עוד מעט 30, אין לי חברה היום שאני יכולה להשוות בקרבה כזו של חברות. נגיד סיוון יכלה לא להתקשר אליי יומיים, ואחרי יומיים, מה, איפה את? אני באה, והכל מובן, כאילו... הכל, אני יכולה יום אחד לצעוק עליה ולכעוס ותניחי לי, ואחרי שנייה זה עבר. זה לא היה קשר של חברות בדרך כלל בגיל הזה של את עשית לי ואני עשיתי לך, ולמה התנהגת ככה? לא היה יותר מדי דיבורים של למה ואיך. הכל זרם כזה בעניין אחר, ובגלל זה אני חושבת שאחרי יש לך איזשהו חיבור כזה וזה נעלם, וזה משהו שמאוד קשה לקבל בגיל 18. אני אישית, היו תקופות שהיה לי מאוד קשה לקבל את זה, אז אחר כך לחפש שוב איזושהי חברה כזו, זה אף פעם לא קרה. כאילו, זה לא קרה. אני רוצה להיות אותה בחיים שלה כמו שהיא גודלת ומתחתנת, וילדים או בקבע או בחוץ לארץ, או לא גרה איתי, זה לא משנה, העיקר שיהיו את החיים שלה עם הפרטיות שלה והכל. זה גם מרגיז אותי וכואב לי. אני לקחתי את המקום שלה, אמנם אני לא בגילה ולא החוויות, אבל באים אליי במקום סיוון. הפעם הראשונה שהיא באה עם מדים, זה היה יום שישי בצהריים, והיא קוראת לי, אמא, ואני רצתי. רצתי עם מצלמה וצילמתי אותה עם מדים, מאוד אהבתי ממנה, אמרתי לה, תעמדי פה, צילמתי אותה. אמרתי לי, אמא, תעזבי אותי, אני עייפה. יש אנשים שנולדים עם זה. שהם אסרטיביים, שהם מדברים, שהם עושים, שהם יודעים להציג שיעור בפני אנשים. היא לא פחדה מלעבוד קשה. בדרך כלל התנדבה. והייתה פלפלית כזאת. כשאני רואה אותך מדברת, אז אני מבינה מאיפה הפלפליות. כאילו אנרגטית, היא מתלהבת. מלא אנרגיות. כן, היא הייתה אמביציונית גם. כשרק הגענו לבקו"ם, ופשוט במקרה עמדנו אחת אחרי השנייה בתור, אני חושבת, אני לא זוכרת למה, אולי לקחת בגדים או משהו כזה, ואז פשוט התיישבנו על ספסל בחוץ, והיא התחילה לדבר איתי. אני חושבת, אני בטח לא מגלה לכם שום דבר, שאתה מדברת עם כל מי שהיה עובר לידה. אז התפצלנו לטירונות ובסיסים שונים. נפגשנו שוב בקורס. הייתה קרבה מאוד מאוד גדולה בזמן מאוד מאוד קצר. זאת אומרת, זה הורגש וגם מישהי שיש לה כל כך הרבה נוכחות ושמים לב כשהיא נמצאת. הייתה בן אדם מאוד חם וחברה טובה, היה אכפת לה. אחד הכינויים שהיו לה בקורס היה צו, ובמסעות זה תמיד היה משתדרג לצו עם בית על הגב, כי היא תמיד הייתה סוחבת פקלים, תמיד היה עליה איזה ג'ריקן או משהו. זה משהו שאני מוכרחה להגיד שאני זוכרת שמאפיין את סיוון באופן כללי, זה שכאילו ההתנהלות שלה הייתה כזה מכניסה אותה לצרות, אבל גם מוציאה אותה מהצרות האלה קצת ככה. זאת אומרת, לעשות קצת בלגן, אבל בהמון קסם. אני לא... טוב, זה סטנדרט. היא הייתה מבין הבולטות בפלוגה, נכון? דומיננטית כזאת, צוחקת ו... מאוד מאוד. גם חברתית וגם, כן, בתור מפקדת, לדעתי.
אני הפעם האחרונה שראיתי את סיוון היה שבוע לפני שהייתה התאונה, והייתי בטכניון וחזרנו, היה חתונה של לימור 2 בצהריים, 3 בצהריים, משהו כזה, היינו בדרך הביתה, ואנחנו חיכיתי לה פה בשער, ופתאום היא באה כולה אדומה. אשתי מיכל שמסתכלת, ואנחנו כאילו בהלם, והיא נכנסת עם כל הזיעה, כולה כזה מלוכלכת, והזיעה, והנשק וזה, שבאות עושה, כאילו אנחנו נוסעים הביתה, והיא, אתה יודע, זה אומר, זה בלב שצריך עזרה עכשיו. לא... ועם כל האנרגיה, סע ובוא ניסע, והיא בדיוק סיימה איזה ברור, או איזה משהו, אני לא יודע, איזה משהו כזה, והיא קיבלה את החותמת עכשיו לצאת, והיא יצאה ככה, הכל כזה על הקסקס, להספיק הכל, כן, אין לי זמן, נגמר לי הזמן, כאילו יודעת שנגמר לה הזמן. אחרי השבעה היינו כאן, באנו לראות את החדר איפה שהיא הייתה, ולקחנו את החפצים שלה, את התיק שלה, וחזרנו לחולון. עשתה קורס להיות מפקדת, וזה המקום שהייתה אמורה לשרת בו, כמו נוקה, בעצם את רוב השירות כמפקדת. היינו קורס שהגיע לפה בהמונים. היינו המון מקיות, היינו בערך 30 מקיות שהגיעו רק למחנה 80, רק לפלוגות האלה. והיינו חברות שלה. אז ביום שזה קרה, כל הקורס פשוט זרם לכאן. לא קלה היא לא קלה דרכנו, ועינייך לפעמים כה נוגות, עוד צדות פורחים יש לך. הנה, היא עוד קיימת. אני חושבת שגם השם הנדע קיימת. כן, נראה לי שלא החליפו שם את השם. לא קלה היא לא קלה דרכנו. פה מילינו את כל התפסים שהגענו לבת 12. ישבנו ומילינו את הכל. זה הנתונים של החטא. אני וסיוון צבענו את כל המעקים והקירות והחדרים בבניין הזה. רעיון לא רע. בחדר עם אותך הקשר. תצטבר בחטא. נכון. המיטה הרביעית. אני באתי לפה, מה שאני זוכר... זאת המיטה שלה. לא, זאתי. זאתי? כן. אני הייתי פה עם מיכל, עם אשתי, והאחייניות של סיוון. כן. ביקרתם פה? אני גם חולה על האחייניות. עם סתיו ובר. באנו לפה, והיא הראתה לנו, זוכר מה שאני זוכר פה, זה שהכל היה מגבות, ושלבויים על האלה, והיה היה גם הדפים בסוף. ואחרי זה היה לנו למטה, ישיבה קבועה. עם הפחית שהיינו פותחים אותה רק טיפה. יופי, הנה רותם סולומון. סיוון. איפה הילדה הזאת? איך היום? יש לי בפלאפון את המספר טלפון של סיוון, ואני לא מעיזה, לא מוחקת אותו. והחלפתי טלפונים, 053-598-474. אבל היינו באילת ביחד, שסיפרו הבנות מקודם, וביום הראשון שלנו במחנה 80, אחרי שסיימנו קליטה שם והכל, אז נסענו אני, מולי ועוד 2 בנות עם סיוון למיכה הביתה. לקחנו את האוטו, פז'ו כחולה, נסענו ללוויה, אספנו אותה, יצאנו אצל ההורים שלי בנופית, ואז נסענו לרמת ישי שם או משהו, נכון? לבית המרזח. בית המרזח. כן, סיימנו את זה על 4. כן, אבל זה אחת הפעמים היחידות שזכור לי. מה זאת אומרת סיימתם על 4? שיקרות. קצת, כן. מה זה בושה להשתתף? היא הקיאה המון באותו זה. אני? באמת? כן, כן. ואמרת לי שאני מחזירה לך זה שאת החזקת לי את השיער במסיבת סיום קורס מקיות שאני הכיתי. והתחלפנו בתפקידים. אבל זהו, לא יצאנו יותר מזה, לא זכור לי. אני פעם אחת, היא ורותם באו אליי לאורנית, כאילו זה היה כזה לנסוע עד לשם. ואני זוכרת, זו הייתה תקופה שבאמת היה, כאילו היו פיגועים בכל התקופה הזאת, וזוכרות אותנו יושבות במטבח ורוצות לצאת, ואימא שלי לא מוכנה. היה איזשהו ויכוח כזה בינה לבין אימא שלי לבין סיוון, זה אימא שלי זוכרת עד היום. ושהיא אמרה, כאילו אימא שלי פחדה, היא לא רצתה שאני אצא, ואז סיוון אמרה שזה מוזר שהיא אמרה את זה, אבל שאם זה צריך לקרות, זה יקרה לך, לא משנה איפה אתה תהיה. אבל היא באמת
כאילו ניסתה, לא נתנה לדברים האלו למנוע את ההנאה ואת הכיף, וחיה חיים כיפים ומעניינים עד הרגע האחרון. אחרי שאמרנו לה מזל טוב, סיוון, מה את עושה פה? לא, היא שחררה אותי, מפקדת שחררה אותי. אבל אני חייבת להיות ב8 בבוקר בחוות השומר. אם לא, אני נפקדת. ככה היא הייתה אומרת. ככה היא אמרה בעצם. ויצאה עם החברים, חברות שלה, חזרה מאוחר, בשעה מאוחרת. ואמרתי לה, סיוון, למה חזרת מאוחר? אל תדאגי, מה נשען באוטובוס? כי נסעה מוקדם. קומי תסגרי את הדלת בבוקר, וזהו, מאז לא ראיתי אותה יותר. כשתגדלי ותהי לגברת עם ניסיון שרכשת בחיים, יש סיכוי שאותי את זוכרת, היו לנו זמנים יפים. אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן, עכשיו כשאת הרחק מכאן, עכשיו כשאת הרחק מכאן. נפרדנו בתקווה ששוב את חוזרת, חלפה שנה לא שמעתי ממך, נשאר תמונה עם חיוך במזכרת, האם נשארתי גם אצלך? אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן, עכשיו כשאת הרחק מכאן, אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן, עכשיו כשאת הרחק מכאן, עכשיו כשאת הרחק מכאן. כשתגדלי ותהי לגברת עם ניסיון שרכשת בחיים, יש סיכוי שאותי את זוכרת, היו לנו זמנים יפים. אם תזכרי אותי סיוון, האם תקדישי לי קצת זמן, עכשיו כשאת הרחק מכאן, עכשיו כשאת הרחק